שלום לכולם, כאן מיינקראפטי, והיום אני רוצה לתת לכם, היום אני רוצה להראות לכם סרטון שבטח רובכם רוצים לדעת איך לעשות את זה, שזה איך להוריד מפות. מפות זה בעצם עולם שמישהו יצר ופרסם אותו ורוצה לתת לכם לשחק בו. זה עולם, פה הסמל שלי, אתם רואים? זה עולם, בואו ניתן דוגמה. זה מפה אחת. סליחה שיש הרבה לאגים למחשב שמריץ כל כך טוב דברים. אז בואו נעשה את זה. רואים? אוקיי. אז מה שנצטרך לעשות בהתחלה, צריך להיות לכם מיינקראפט מקורי. אני לא יודע אם זה עובד על פרוץ. אז ננסה אחרי זה. אוקיי, אז בואו נתחיל. קודם כל תורידו מפה מהאינטרנט בקלי קלות. יש אתרים, אתר הזה, לא זה. יש אתר גם שקוראים, תחפשו מפס באינטרנט, אני אתן לכם, אני אעשה סרטון של מפות ודברים כאלה. אז אתם יכולים לקחת את הסרטונים האלה. אוקיי, אז בואו נתחיל. סבבה. אז מה שנצטרך לעשות בהתחלה זה להוריד את המפה קודם כל. אז אנחנו הורדנו אותה, היא נמצאת לנו פה. הנה, אוקיי, היא נמצאת פה. זה מה שהורדנו, זה מחולץ בקובץ זיפ, זה בקובץ זיפ. אז מה שנעשה, מקש ימני ו extracts here. אז אתה לוחץ על זה, וזה מה שקורה. זה מה שיוצא לכם. השם של המפה רק בתיקייה. אוקיי, ואז נעשה דבר כזה. נסגור את זה. לא. ואז תעשו לזה העתק, שזה בעצם, נגיד, שנייה, שזה בעצם העתק. אתם מקצים קש ימני, ופה יש לכם פה העתק. אז אתם מקצים עליו, והולכים לווינדוס. במקרה שיש לכם ווינדוס פחות מ8, אז תלכו לסטארט פה בצד, ותרשמו ככה. אחוז, שנייה, אחוז, up, data, up data, ויש לכם, ועוד פעם אחוז. אוקיי, ואז נוצר לכם משהו כזה, תחצו עליו, ונפתח לכם את כל הדאטה, זה בעצם כל הדברים של התוכנות שיש לכם פה. אז הנה פה יש לנו את המיינקראפט, אז תחצו עליו, תחפשו אותו. ואם אין לכם את התיקייה save as, תעשו אותה, שזה ככה עושים. חדש, תיקייה, ואז תשנו לשם ל-save as. תלחצו עליה, אתם רואים פה יש לי את ה-levels. מקש ימני, והדבק. אני אעשה הדבק נגיד, אבל אני כבר הדבקתי. מה זה הדביק לכם לפה? תסגרו הכל, תכנסו למיינקראפט. זה יריץ עכשיו הרבה זמן. אני לא יודע למה. פשוט את המחשב הזה לא מריץ כל כך טוב. אוקיי, אז ננסה לעשות את זה כמה שיותר מהר. אוקיי, אז אני אחזור אליכם שזה ייפתח. אוקיי, אז נפתח כמו שאתם רואים. בואו נחכה עוד כמה שניות עד שזה יגיע לבית, למסך בית. הנה. תחצו סינגל פלייר או שחקן יחיד, בעברית או באנגלית או בכל שפה אחרת, פשוט תחצו שחקן יחיד, ואנחנו רואים פה את העולם שלנו. הנה, אתם רואים, יש לנו פה את העולם, אז place out word, אוקיי, אז sundown train,
קריין. זה לא מגיב כי זה לא מריץ. את הסרטונים הבאים אני אעשה לכם במחשב הרבה יותר טוב, יריץ במהירות כל דבר. וזהו. בואו נחכה שזה יטען. אז הנה זה ניתן, כמו שאתם רואים. קרדיטס, יש לכם פה את כל הדברים, זה מפה, לא כל המפות ככה אם אתם מבינים, אבל יש מפות כאלה. אז הנה, רוצים להגיד על סטארט-אפ שיש. אוקיי? אז תודה רבה לכולכם, ונתראה בסרטון הבא. אל תשכחו לעשות לייק וסאבסקרייב. ביי.